בשנה האחרונה הישראלי הממוצע הפך לבעלים הגאה של קולקציית מסכות מפוארת, צהובות עם פסים חירורגיות, מסכת ון גוך. זה הפרצוף של החברה שלי. היה קשה להתרגל אליהן, העדים על המשקפיים בלתי נסבלים, והנה סוף סוף בוטלה חובת עטיית המסכות באוויר הפתוח, בגלל שהסיכוי להידבק שם הוא מזערי. בחללים סגורים אנחנו נדרשים עדיין להיות עם מסכות, אבל סביר להניח שעם דעיכת המגפה ושיעורי התחסנות הגבוהים, גם החובה הזאת תבוטל, וזו רק שאלה של זמן. וזה בדיוק הזמן לשאול, מסכות יקרות, יחסינו לאן? במחשבה ראשונה, זו התשובה היחידה המתבקשת. אבל מה לגבי היום שאחרי? אולי כדאי לשמור את המסכות, וממש מבחירה חופשית, מדי פעם להשתמש בהן לצרכים אחרים. אז תלוי את מי שואלים. אני לא חושב שהמסכות יישארו. אני לא מאמין שבתרבות המערבית, עם הרצון שלנו להיות פנים גלויים, שהמסכה ממש תישאר. אני גם לא חושב שהמסכות כמו שראינו אותן זה באמת משהו שחייבים להשאיר אותו בתנאים של היום. מהצד השני, יש גם אנשי מקצוע שבהחלט תומכים בשימוש במסכה גם בלי קשר לקורונה. אין ספק שהמסכה היא עוד אמצעי הגנה, היא עוד איזושהי קסדה בדרך. אני מניחה שאנחנו בחורפים נצטרך מדי פעם לחזור אליהם. אחת העובדות המשמעותיות שתומכות בטענה הזו של פרופסור רגב, היא שבשנה האחרונה שבה הישראלים עטו מסכות ושמרו על מרחק בגלל הקורונה, הייתה שנה ללא שפעת. בכלל. בואו נסביר רגע מאיפה מגיעה הקביעה הזאת. בישראל פועלות כבר יותר משני עשורים מרפאות הזקיף. יש 23 כאלה ברחבי הארץ, והתפקיד שלהן הוא לנטר את מקרי השפעת ולאפיין את הזנים השונים של הנגיף. על פי הנתונים שנאספו במרפאות הללו, בעונת החורף של 2021, לא רק שלא היו חולים קשים או נפטרים משפעת, לא היו מקרים בכלל. לשם השוואה, בשנה שעברה, 413 ישראלים שחלו בשפעת הוגדרו במצב קשה, ו-72 נפטרו. אגב, לא רק שפעת, נראה שהשימוש במסכות הפחית גם את תופעות האלרגיה למשל. חוקרים ישראלים הראו את זה בעזרת מחקר שעקב אחרי אחיות שעובדות בבתי חולים. רובן דיווחו שבזמן עטיית מסכה הן חוו פחות התעטשויות, נזלת ואף סתום. מאז שהמסכות ירדו, חל זינוק בדיווחים על הידבקות בווירוסים של דרכי הנשימה, כמו דלקת ריאות למשל וזיהומים נוספים. אז מסכות ביום שאחרי, כן או לא? אין כרגע באמת תשובה חד משמעית לשאלה הזו, אבל יש מצב שהשינוי הזה שקרה כאן יאפשר בעתיד, לפחות לאלה שמרגישים בסיכון ומעוניינים בכך, להתגונן בצורה די אפקטיבית ולא להרגיש כמו חייזרים.